היי לכולן, איזה כיף שחזרתן לעוד ולוג. אז אני אצל אחותי, נראה לי שאתן כבר מזהות. אם הקיר הזה לא מוכר לכן, זה כי אחותי עוד פעם שדרגה פה איזה משהו. דקה אני אראה לכן. אפשר לראות כל החדר של קימו, שזה בקונספט של בטמן וכל זה. כבר ראיתן? אז היא הזמינה מין מדבקות קיר כאלה מאלי אקספרס, שממש נדבקות בקלות ואפשר להוריד אותן בקלות. אז כאילו כל הקיר הזה עם המדבקות בטמן, שזה מהמם. איזה כישרון. לבד היא הדביקה, לבד, נכון? בלי גדי, נכון? יצא לך ישר. כאילו, יצא לך ממש טוב. יש לי בבריחות, אבל גדי כבר אמר שלמה לא חיכית לי. מה, לא רואים. איפה עקום? אני לא רואה. אולי כי אני בלי משקפיים, אז אני לא רואה. אל תשימי, אל תרכיבי משקפיים. מה את עושה? טוב, האמת שאני צריכה, יש פה קצת כניסה. אוי, בלי... זה מוקשים. מה יש לך פה כביסה? זה המגירה של קימוש. זהו, האמת, פה זה דברים נקיים, אבל יש לי פה קצת דברים שקטנים עליו, אז אני צריכה רגע להתאפס. מה לעשות סדר? זה גוף שהם ממש ממש צמודים, ואז... לא נוח, לא מסכים. זה יושב, זה גם נראה לי שלוחץ לו בלילה על הטיטול. יש פה כמה מהסדרה הזאת שקניתי. שאני רוצה לשים אותם בצד. לילד הבא? כן. אני לא בהיריון. כמו שסימה חשבה כשאמרתי לה משהו. מה באמת? מה אמרתי לה? אמרתי לה משהו. ואז אומרת לי, מה את בהיריון שני? אני אומרת לה לא. היא אומרת לי, נו יאללה, את בשבון. אני אומרת לה, אני לא בשבון. איפה השבון? איזה שבון? ואז אומרת לי, אבל זה יהיה טוב, שיהיה פער קטן כמו לך וללאה. ואני אומרת לה, אבל לי וללאה יש 3.5 שנים. אז כאילו, כאילו את לא בן שנה, יש לי זמן. וואי, ג'ן, עוד מעט הוא בן שנה. וואי, עוד חודש בדיוק, היום הוא בן 11 חודשים. נכון, וואי, יהיה ולוג יום הולדת. חיים שלי, כן, כבר הזמנו דברים, הזמנו קישוטים. אפילו הזמנו לו, אני טועה איך לקרוא לזה. תלבושת. תלבושת חגיגית בדיוק. וואי, חיים שלי, מלא, הוא עכשיו בגן, עוד מעט נלך לקחת אותו. רצינו להקדים לקחת אותו, אבל האמת שהשבלול ישן. טוב, זה ככה כמה דברים קטנים. הזמנתי, גם כן באלי אקספרס, מין מעריכים כאלה, לבגדי גוף, אבל כאילו החלק הזה שנכנס פה בתוך הבגד גוף, הוא יותר עבה. ואז זה הרס לי בגד גוף אחד. אוי. או שזה פשוט לא ננעל טוב. או שזה פשוט... קיצר, חרא סיני. ככה, כמו פה. זה נראה לי רחבתי. טוב, אני לא יודעת, אבל זה לא טוב, זה לא תופס. זה בעשה? זה ממש מבאס. אז נראה לי שאולי נזרוק את זה אפילו. סתם להצבר אותי שזה תופס מקום. תופס הרבה מקום. אין, רק כשאני אצל ג'ן בבית, אתם רואים אותי עם קרוקס כאלה. זה כאילו ה... חמודה, זה נעלי בית, לא... זה תלבושת אחידה פה. קרוקס. לא, אבל קרוקס זה לא נעל זולה. בטח שלא בשביל נעל בית. את פה ב... אבל ג'ן, תודי שאת לא קונית אותה לנעל בית, היית לובשת אותה בחוץ. היית מתה. ג'ן הייתה הולכת פעם, איתה. פעם, היה לי סטייל, זה עכשיו אני אימא. עכשיו אני... פעם היה לך סטייל, היית הולכת עם קרוקס. לא, פעם היה לי סטייל וזה היה טוב כבר, היום אין לי סטייל וזה... אין, יש בגדים מתוקים, אבל זה פשוט ממש גבולי, זה כאילו טוב לו לעכשיו, אבל... אין, אני כל כך אוהבת את זה, שכואב לי... כואב לי להחביא את זה כבר. נו, מה תעשי? זה פייפי, מה? כאילו, כשיש ימים חמים אני כן יכולה לשים לו עדיין... אבל זהו, הימים החמים תכלס נראה לי כבר באמת נגמרים. מהיום צריך להיות התקררות. בוקר טוב, אז כן, אני עדיין אצל אחותי. האמת שקימוש בגן, אחותי הלכה לעבודה לכמה שעות וגם גדי בעבודה. אז אני פה בבית, בדיוק התקלחתי, התחלתי את הבוקר שלי, מה זה בכיף, מקלחת, ועשיתי ככה קצת טיפוח, גם ציימתי לאינסטגרם כזה, לסטורי, קצת מהטיפוח שלי, זה עדיין פה, תראו. כל הסדרה של ה-Advanced Night Repair של אסתי לאודר. אני ממש אוהבת מדי פעם לצלם סטוריס כאלה של טיפוח, אני גם אוהבת לראות את זה, אז אני מקווה שגם אתן אוהבות לראות את זה. האמת שאני אמרתי לכם כבר בבלוג הקודם שאני ממש ממש סובלת מהיובש עכשיו בפנים.
כל השינוי במזג אוויר הזה, פתאום רוחות וזה, אין, הפנים שלי כזה מרגישות לי יבשות, אז אני משתמשת בסרום גם בבוקר, כאילו בהתחלה הייתי משתמשת בו גם בבוקר וגם בערב, ואז באמת הפחתתי והתחלתי להשתמש רק בערב, התקמצנתי יותר נכון, כי אתן רואות נשאר פה כזה שליש, לא יודעת אם רואים, ועכשיו כשהפנים שלי התחילו להשתגע, אמרתי אני חייבת לתת עוד איזה בוסט של החוץ, אז חזרתי להשתמש גם בבוקר בסרום, כי הוא באמת מאזן לי כזה את הפנים, אני מרגישה שהוא עושה לי טוב. ובגלל שלא יכולתי לסחוב ממש הכל אל אחותי, אז את הקרם שהוא טיפה יותר גדול, אז כבר לא לקחתי. אבל ממש נוח שהם שמו לי פה את הדוגמית הזו, של התחליב שהוא גם מהסדרה של הסרום, ה-Advanced Night Repair, וזה תחליב שהוא משקם, הוא כאילו זה לא בדיוק קרם, זה באמת יותר כשרוצים לתת עוד איזשהו בוסט, כי הוא נועד באמת לשקם כזה את האור במהירות ולתת, להוסיף עוד איזה משהו לשגרת טיפוח. אז אמרתי יאללה אני אנסה את זה, עכשיו שמתי את זה, האור מרגיש ממש ממש נעים, אני מתה על הסדרה הזאת, לא יעזור. אין, לפעמים כל מה שאנחנו צריכות זה פשוט לקום ככה בבוקר בכיף, לעשות מקלחת, קצת להזין ככה את האור, אני גם חייבת לשים קרם גוף, אני הולכת לשים תכף קרם גוף כי אני מרגישה שגם הידיים שלי יבשות. אני רוצה להראות לכם אגב את החדר שלי, כן, חדר במרכאות. והם שמו פה מראה, זוכרים שאמרתי לכם? כאילו כל פעם שאני אגיע לפה, אני אראה לכם מה עוד התווסף פה מאז שהייתי פעם אחרונה. אני מקווה שאתן נהנות מזה, צריך להעביר ויש על המראה, זה קימוש שאנחנו באות איתו למראה. אז הוא נוגע בה, אבל הנה החדר שלי כמעט מוכן, סתם זה לא באמת החדר שלי, זה חדר אורחים, אבל הם קוראים לו גם החדר שלי, כי אני כנראה הולכת לישון פה הכי הרבה, כמובן שעוד יש פה מלא מה לסדר, אבל יש פה שולחן, יש פה את המיטה שישנתי עליה הלילה, בדיוק שמתי את המחשב לטעינה, כן, הפיג'מה שלי, המיטה הזו נסגרת, אז כאילו ברגע שאני לא אהיה פה, פשוט נסגור אותה, ויש פה ארון, האמת שהארון פה זה עם כל מיני מצעים, עניינים, הנה הדברים שלי שהגעתי איתם, כן, הנה האוטפיט שלי אגב, טרנינג כזה, כיף לשים טרנינג בבית, אבל נגיד טרנינג שהוא לא פיג'מה מדי, מה שזה גורם לי להרגיש טוב עם עצמי. בקיצור, למה באתי בכלל לפה לחדר? כדי להראות לכם את הארון שסוף סוף הגיע אליהם. אתן זוכרות שאמרתי לכן שהארון צריך להגיע, הראיתי לכן בוולוגים הקודמים. מי שלא ראתה, לכו לראות, הוולוגים עם אחותי הכי כיפים. אז כן, אז הארון הגיע ובגלל זה בעצם כבר היה אפשר לפנות את כל הארגזים בחדר שאני ישנה בו. אז באמת, הבית, איזה כיף פה. כן. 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 תודה. כן. תודה. כן. תודה. מתחילות לו קטן כבר, הבגד. קטן. בצטריה, עולה במכנסיים, גם החוצה. בן שלי יקר. עכשיו השקלתי בבי טוב בלעדיו, 9.5 קילו בערך. לפני חודש שקל 8,700. הופה. אין, יש דברים חמודים כאלה, קים. קים. יש כאלה דברים. אין כאלה דברים, אין ככה כמוך, אין, מה זה? כי תמיד שאני עושה איתו ולוג, אני מתחילה לדבר כמו איזה יכולת לפי שאני אוהבת אותך כאלה. אנשים נראה לי כבר לא יכולים לשמוע את זה. קים קים, למה אתה כזה יפה? למה? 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 אני גם רעבה, זה לא כבר נכון. אתה גם זריז את הכנפיים, לא? שאני עד שלא תקבל שאני אכין את הכנפיים. טוב, אבל כן. לא אמרתי, עד שאת לא תכיני את הכנפיים האלה, את לא תירגעי. כי חבל לי, כי לא ברור. זה לפח, זהו. תעשי קטשופ מיונס, תטבלי את כולם ואז תחפי לתנו. קימוש, בוקר טוב, מה אתה אוכל? אתה אוכל מאמי, ארוחת בוקר? תקשיבו, ג'ן הכינה לו מין דייסה כזו ואתן רואות את השקית שהוא אוכל ממנה, אז זה שקיות כאלה שמזמינים גם מאלי אקספרס או משהו כזה.
ואז אפשר לשים בתוך השקית את הדייסה, והוא אוכל לבד כמו הסקוויזים שהם מוכרים בסופרים, אז פה זה פשוט ביתי והוא אוכל, ואחרי זה אפשר לפתוח את זה מלמטה ולשטוף ולהשתמש עוד פעם. זה ממש ממש נוח, ואז הוא גם יכול עצמאית לשבת ולאכול. קים, קים, עוד לא התעוררת, מאמי? תראה. כבר התעייף, דודה. כן, אה? צהריים, חיים שלי, לבריאות לך. לבריאות. בטעבות. הוא מחכה אותו, זה משהו. קים. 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 כאילו מה הסרט שלו להיות? דקה אחת. הוא לא מבין. הגרביים. אבא, אבא. מה אתה עושה? טרוריסט אחד, מה אתה עושה? מה? איזה חליפה, תראי את החליפה שקניתי. בבקשה. תירגע. אני חושב שזה כבר יהיה טוב. בוא נראה, אולי הוא שמי כבר. תירגע. אתה יורק לי בעיניים. מה נכנס בך, שם? קים, תראה לנו את החליפה שלך. גדולה? לא, דווקא סבבה. רק בידיים טיפ-טיפה. מי זה? אז אני, אם אתן שואלות את עצמכן למה אני מאופרת, זה כי ג'ן צילמה אותי, דקה אני הולכת לטלוויזיה. ג'ן צילמה אותי קצת, הבאתי לפה בגדים, עניינים. אין, יש לה בית מושלם ליוצרות תוכן. מלא אור, מלא לבן. קים קים. שלום. מה אתה אוכל? לא, זה לא טוב לקחת. קימוש. והיום יום שישי, קימוש נשאר בבית, הוא לא הלך לגן. אין גן בשישי. בגלל הסגר? נכון, אוקיי. אז אין גן ביום שישי בגלל הסגר. איך הוא ג'ן עם הגן? הסתגל? בגדול כן, אבל עדיין יש לי משהו כזה בא, הוא מבין איפה הוא. פחות גורם לו ללכת. מה לעשות, הוא מתרגל ובמהלך היום הוא מתנהג ממש יפה. חיים שלי קטן. אז הוא כבר די התרגל, הוא כבר אוכל בסדר בגן, הכל. ישן, פעמיים. ישן, איי. אני ממש בא לי על הניוקי, אבל... אז בואו נעשה ניוקי. אוי, בואי נעשה סלט ב... לא קנינו בצל ירוק. אוי, נכון, לא עשו בסופר. נכון. אני רציתי סלט ביצים. מה השעה? מה השעה? מה השעה? טלפון שם?
12:30, בתכלס... וואי, בגלל שבגלל כי אם אני קמה כל כך מוקדם, אני מרגישה שכאילו אני כבר השעה 4 ורק 12, כאילו קמנו ב-6, 6:30, משהו כזה. פתאום זה מרגיש שאתה מתחילת היום כל כך מוקדם, שאני חשבתי שהשעה... חשבתי שהשעה... ולא תגידי שאני גם בן אדם שקם כזה מאוחר, מה אני קמה? 8-9? בכללי, כאילו, ביום-יום. אבל כאילו, מרגיש לי שאני מספיקה ממש... שהיום מאוד ארוך. נכון, קימוש? בואו נראה לכם. קים. קים. קימוש. איזה קוקו יש לך. קים. קים, מה אתה אוכל שם? קים. תגיד שלום לכולם. אני מתה עליך. טוב, אני מחטטת פה ככה בארון של קים, ואז אני רואה את הדבר המתוק הזה. זה אני מתה. ג'ן, אימא לי, את חייבת לשים לו את זה. אני אשים לו בקר. יואו, וואי, אימא לי, זה כזה מתוק, אני לא יכולה. זה כזה מתוק, בוא נראה מה עוד יש פה. יא, מה זה ג'ן? מה זה? פחות מתוק. זה הפינגווינים שלו שאתן מכירות. מה זה כמו אול סטאר? זה נגיד בטח פחות נוח, לא? לא, דווקא זה נוח, זה כמו הרכבים שיש לו. זהו, תראו אותה. זוכרות את המעיל שקניתי לו? יפה. אה, זה בגד גוף, איזה חמוד. מה זה? זה אם תלכי לעשות סקי. אמא, האמת, נתן לי את זה. אה, כן? טוב, אני מבינה שבחורף שלנו כבר את לא תצטרכי את זה כנראה. כן, זה יותר תכנס למצב שהוא היה ניבון, ועכשיו כבר לא בכל כך נוח לי. הוא כבר גדול, הוא זז, הוא הולך. טוב, הייתי חייבת לקפוץ בזמן שאני עורכת את הסרטון, כי הוולוג יוצא ארוך מדי. ואני חייבת לחלק אותו לשניים, אז אני ממש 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 מקווה שנהניתן. אם נהניתן, אל תשכחו להשאיר לייק, להשאיר תגובה, תירשמו לערוץ אם אתן עדיין לא רשומות. ואנחנו ניפגש בוולוג הבא. ביי ביי.